ואני רוצה לספר לכם קצת על התארגנות בשנת תשנון בטקסס לפני 22 שנה בחי יברך ישראל, שהתארגנו בזמנו לכל העניין של התכנסות של בני נוח. ואל תחשבו שזה היה כל כך פשוט. הייתה פנייה של אדם יקר שקוראים לו ונדל ג'ונס, שנפטר לאחרונה, והוא ארגן יחד עם כמה קהילות בארצות הברית כנס גדול בטקסס. והכנס הזה היה אמור להיות פנייה בעצם לרבנות, שהיא תקבל את הרעיון שאנשי בני נוח מתכנסים ובאים. ומה שבעצם קרה, אני בזמנו ככה הסתפקתי מאוד, כי לא ידעתי איפה, מה זה ההתכנסות וכדומה, והרב מרדכי אליהו ניגש אליי ושאל אותי, תשמע, אתה אוהב דברים מעניינים וחשובים, אז אולי אתה מוכן להיות הנציג שלנו בכנס הזה? והוא אמר לי, אם יש גויים שפונים, אז צריך להיות להם תשובה. איך יכול להיות שאין תשובה? אז אמרתי, בסדר. ליתר ביטחון, אני, אחד הדברים שאני אוהב, זה לאחד את הכוחות בעם ישראל. אז אני עובד עם כל הציבורים, מכל החוגים והגוונים. זיקני הקדוש ברוך הוא, והיה לי קשר טוב עם רב שלמה זלמן אוירבך. ניגשתי אליו ואמרתי לו, רב שלמה זלמן, אני מציעים לי כזה דבר, מה אתה אומר? אז הוא אומר לי, מה פירוש? אם גויים באים ורוצים לשמוע, אם אנחנו לא נעלה להם? הוא אומר לי, זה אחרית הימים. תיסע והכל יהיה בסדר. טוב, כמה ימים לפני שאנחנו מתכננים את הנסיעה, מתקשר אליי קרוב משפחתי. אחרי השואה לא נשאר לנו הרבה קרובים. אחד הקרובים זה רביץ', הוא היה שר בממשלת ישראל. והוא אמר לי, אתה יודע שהגשתי שאילתה נגדך בכנסת. למה שאילתה? איך זה שמיסיונרים מתכנסים בטקסס והרבנות שולחת נציג? אמרתי לו, הרב רביץ', אתה מכיר אותי, אני אסע למיסיונרים, מה אתה מדבר? גויים פונים, שלמה זלמן אמר לי לפנות, מה אתה רוצה? לא, זה מיסיונרים, אתה לא יודע, אתה תמים. אמרתי לו, בסדר. הבאתי לו את כל החומר, את כל הדברים. הוא ניגש ככה לישיבת אור שמח, שהוא היה קשור אליה, ונתן להם את החומר, וישבו שם כמה רבנים וקראו, והוא מתקשר אליו ואומר לי, הרב בורשטיין, אני לא מאמין. אני לא ידעתי שאני מגיע לאחרית הימים. איך זה יכול להיות? אני רואה שזה רציני. אז אמרתי לו, אתה רואה, הפסדת את השאילתה בכנסת. אז זהו. אז ברוך השם, היה כינוס מאוד גדול, ובאמת זה היה ככה תחושה שאחד הדברים שהרגשתי שממש הכינוס חשוב, כי היה מלחמה גדולה של יהודים למען ישו נגד הכינוס, אז אמרתי, זה סימן שבאמת זה כינוס רציני. אני רוצה רק להזכיר דבר אחד שנאמר שם בכנס, הראיתי להם בכנס מה גדלותם של דברי חז"ל. אמרתי להם, היום, ברוך השם שאנחנו בארץ, אז זה באמת, זה תעוזה גדולה, צריך באמת כוחות גדולים. בקיצור, צריך את הרב שרקי שיודע לפרוץ ככה קדימה, כדי לעסוק בנושא. אבל בכל אופן, הוא נמצא פה בארץ, השלטון הוא יהודי, יותר טוב, פחות טוב, אבל ברוך השם, אנחנו בארצנו הקדושה. אמרתי להם, תסתכלו על חז"ל. מה עשו חז"ל כשהם כתבו את הלכות בני נוח? מה הם היו באותו זמן? הם היו תחת עול הגויים, והגוי רדה בהם, והציק להם. ואז הם שאלו את עצמם, זה חירות המחשבה. באותו רגע הם שאלו את עצמם, רגע, מה הדינים של זה שרודה בי? זה כוחו של חז"ל. לא מסתכלים על המצב,
לא מסתכלים על הבעיות, לא מסתכלים על הקשיים, והולכים קדימה. ועושים את מה שצריך, וכותבים את ההלכות של בני נוח, שנכתבו עד היום הזה. ולכן זה בדיוק המצב היום. צריך להודות לקדוש ברוך הוא שאנחנו פה בארץ, שיש לנו את האפשרויות, את הדברים, וצריך לקום ולסדר את זה. בזמנו ישבתי עם הרב יואל שוורץ, ובאמת הוא הכין, הכנו סידור וטקס נישואים, והכנו, אפילו השתדלנו להכין כמה הלכות, באיזשהו שלב אמרתי, הרב שוורץ, זה יותר מדי חומרות, זה לא ילך. אנחנו צריכים, כי הרי אומרים, אתם מכירים את השאלה הידועה, הרי הקדוש ברוך הוא הלך בין כל הגויים ורצה לתת להם את התורה, והם לא רצו. אחר כך שואלים, מה הם הפסידו? הרי הם שאלו, לא כתוב בלא תרצח, הם גם, זה גם בשבע מצוות נוח כתוב לא תרצח. אבל אומרים שהם רצו להרוויח את האביזריו, הם רצו להרוויח שהאיסור עצמו יהיה, אבל לא יותר מדי דברים מסביב. אז גם אמרתי לרב שוורץ, אנחנו צריכים לשבת ובאמת לכתוב ולסדר. שמחתי מאוד לשמוע פה מכל ה... צוות שברוך השם יש תקסים של נישואים ושל ולא עלינו של לוויות, אז אנחנו צריכים להכין ולהכין את הדברים ולהגיד לקדוש ברוך הוא הכל מוכן, ואנחנו צריכים, זה חלק מהתקדמות הגאולה, לראות ולהשקיע ולא לפחד ולדעת שזאת חשיבות גדולה, שזה לא כמו שפעם ככה ניגשתי לאחד הרבנים ואמר לי, הרב בורשטיין, זה הצרות שאתה רוצה לי עכשיו, אני, יש לי מספיק דברים אחרים. לא, אם אנחנו נכין תשתית, אז תהיה התעוררות. אם אנחנו נכין את הכלי, אז באמת תהיה התעוררות גדולה בעולם בתחום הזה. ולסיום, אני רוצה להקריא לכם קטע מהמכתב שהרב אליהו כתב אז לכנס לבני נוח. הוא מסביר את כל הנושא מאדם הראשון, ואחר כך הוא כותב ככה, חכמים אתם שהתאספתם לפרסם מצוות אלה ולקבל אותה עליכם, ועל ידי כך תוסיפו לחנך וללמד את העולם כולו לקיים את שבע המצוות האלו לפרטיהם. כינוסכם הוא מחסדי השם יתברך שמו ויתעלה, שנותן בתקופה האחרונה דעת בעמי ישראל ובעולם, להיות צמאים לדעת את השם בלבד, ולהאמין באלוקותו יתברך שמו ויתעלה, שהוא בורא הכל. וזהו עוד וסימן למלא הארץ דעה את השם. הנני מברך אתכם, שחפץ השם בידכם יצליח, וכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, ויהי השם עמכם, תתברכו באושר ואושר, ברכה והצלחה, ברוחניות ובגשמיות. אמן, כן יהי רצון. זאת ברכי מרדכי אליהו, ראשון לציון, הרב הראשי לישראל, ואני יחד עם כולנו מצטרף לברכה היפה והטובה הזאת, ומאחל לכולנו הצלחה גדולה וטובה. תודה רבה. אנחנו בחרנו לערוך את הטקס לזכרו של וולדון ג'ונס. וולדון ג'ונס הוא, הייתי אומר, הוא בעצם פרופסור, קומר פרוטסטנטי לשעבר, מומחה לתיאולוגיה נוצרית שהתחיל להתעניין ביהדות בסוף שנות ה-60. הוא הגיע, הוא נפגש, הוא התוודע לנושא דרך מבצע של שבע מצוות בני נוח של חב"ד. הוא הקים אגודת כרם בני נוח, הוא הגיע סביבו אלפי בני נוח ואלפי גויים המחפשים תוכן אמיתי מעם ישראל מסביב לעולם. בסקנדינביה, בגרמניה, בשוודיה, בפינלנד, באנגליה, בדרום אפריקה, בהרבה ארצות אחרות. וולדון ג'ונס הוא מי שתמיד אומרים עליו שהוא בעצם אינדיאנה ג'ונס.
וולדון ג'ונס, הרבי הזמין אותו, הרבי מלובביץ' הזמין אותו אפילו לדבר ב-770. הוא אמר על עצמו שהוא הלא יהודי הראשון שהגיע לדבר שם. אמר לו הרבי מלובביץ' באחד המפגשים, וולדון ג'ונס, אתה עושה את העבודה החשובה ביותר בעולם. הדמות שלו, האור הזה שהוא הביא לעולם, אגב, חלק מבני משפחתו נמצאים פה בקהל, בחרנו להנציח אותה על ידי האירוע הזה, על ידי הכנס הזה. יושב איתנו כאן תלמידו וממשיך דרכו, ג'ים לונג, שאומרים שרק מאז שפחו של אדם אפשר להגיד בפניו, אז נגיד רק בקצרה. ג'ים לונג, הוא עומד בראש ארגון שנקרא Light Capture, שבעצם יוצר תודעה חיובית דרך המדיה. וחוץ מזה, הוא עומד אחרי מחקרים רחבים בענייני הוכחות של המדע מאחורי יציאת מצרים, וכל הזהות היהודית וכל העניינים האלה, וההפצה של זה בעולם. אני מתכבד להזמין אותו, להגיד כמה דברים, אבל זה יהיה באנגלית. בסדר? I hope you will indulge me. My command of Ivrit is lo beseder. Okay? I have to say, first of all, I'm going to keep this short because I was invited kind of at the last minute to speak because I found out about this at the last minute, and so apparently it was from heaven that I should be here. And if you were ever to be tested on the idea that everything is from heaven, get on an airplane and fly to Israel. Because everything conspired against me to allow me to be here on time, except Hashem apparently wanted me to be here. And I thought, why, after almost all of my missed connections, I finally got here in time. I arrived at 9:30 this morning. I've had very little sleep. I thought, what can I say to the assembled folks about Wendell that is important? And I would just say this to you. I met Wendell Jones back in 1993. He was my first Torah teacher. He introduced me to the concept of the Sheva Mitzvot, B'nai Noach. And I began, after my radio career where I met him, to tour with him all over the U.S. And I wondered all the time, why was it that I never got tired of hearing Wendell's lectures about his archaeological exploits? Why did I never tire of hearing him talk about his exploits on the radio and television interviews? Why did it always sound fresh? The reason is because I was always hearing interwoven into the fabric of his talks, I was always hearing Torah. And Torah is fresh, and Torah is eternal, and Torah is what I heard from him, and that's what drew me to the Torah, was his words. So I just want to say this in opening up and continuing this conference tonight, that all of you that remember Wendell for his archaeological work, and you possibly lament the fact that he died before he seemingly was able to finish it, don't worry, because Wendell's work was finished, because it was my experience in all the years that I spent with Wendell as his public relations guy, as his co-teacher in Torah in his classes, and as his friend. I saw that he had already found riches. He found them in your Torah. And everywhere he went, no matter when he talked about digging for the temple treasures, from the treasures from the Beit HaMikdash, people didn't realize it, but they were always hearing Torah. And they were always hearing about the Sheva Mitzvot, B'nai Noach. So I'm standing here tonight, and there are other Noachides that have come to Israel, and there are many more that I've met through the years. Their numbers are growing all the time, exponentially. And basically, his work, which seemed to be he was looking for temple treasures, actually was to spread the very vital message of the seven laws for the nations. So Wendell's work was done before he left this earth. He's now buried in Migdal, which I believe is God's way of honoring him. And his work continues on, and his work continues on after his death as the movement grows and the B'nai Noach come
to the knowledge of the seven laws and of your Torah. Baruch Hashem. לא סתם בחרנו ביום הזה. הגמרא מספרת במסכת ראש השנה דף י' עמוד ב' על מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע. רבי אליעזר אומר שהעולם נברא בתשרי. רבי יהושע מספר שהעולם נברא בניסן. התורה מספרת לנו שביום ה-27 לחודש השני, היום שבו יבשה הארץ אחרי המבול. מה הדבר הראשון שעשה נוח אחרי שהוא יצא מהתיבה? הוא קיבל שבע מצוות בני נוח. היום ה-27 לחודש השני, לפי שיטת רבי אליעזר, הוא חפזיין במר חשבן. אנחנו באור לחפזיין במר חשבן. האמת היא שאת לפי רבי יהושע זה בחפזיין באייר. אבל אני חושב שיש פה שתי היבטים. יש פה שתי היבטים שונים, אולי שני צדדים של אותו מטבע. רבי אליעזר מצד אחד מדבר על הספירה שלנו, סליחה, על הספירה שבאה מתוך אומות עולם, על הספירה שלהם. ואנחנו באייר, אנחנו מדברים על הספירה שלנו, מהצד שלנו, מניסן. אז בחפזיים בניסן, יום אחרי זה, אחרי שבע מצוות בני נוח, אנחנו מקבלים את האור הגדול של כ"ח, בחפזיים באייר, יום אחרי זה, אנחנו מקבלים את האור הגדול של יום ירושלים. אבל פה, אני חושב שהאור הזה, האור שבא מכל אומות עולם, יום קבלת שבע מצוות בני נוח, לפי שיטת רבי אליעזר, הוא אור שלא נגמר. אני רוצה להזמין לבמה לדברים קצרים, כי אחרי זה הוא ידבר שוב, את יושב ראש הארגון, הרב אורי שרקי, מתכבד לקבל את הרב נחום נריה. אני מתכבד להזמין את הרב אורי שרקי לעשות דברים קצרים. הרב אורי שרקי הוא יושב ראש הארגון, המרכז העולמי לבני נוח. מלמד במכון מאיר, מלמד בראש יהודי, מלמד בטכניון, ורב קהילת בית יהודה בירושלים. קהל קדוש, ברוכים הבאים. שמחה גדולה היא להיות פה עם כולכם, מבני ישראל ומבני אומות העולם, ושמחה גדולה היא שנמצא בקהל ידידי הטוב גונטר גוטשלק, המייסד של קהילת בני נוח בארץ ישראל במגדל, אדם שעשה רבות למען עם ישראל ושממנו למדתי, אפשר לומר, כיצד אפשר להיות אידיאליסט של עם ישראל אמיתי, דווקא מתוך העמידה מחוץ לאומה הישראלית, תוך כדי מילוי של שליחות, אפשר לומר, ממש משיחית של תיקון עולם במלכות שדי. אי אפשר שלא להיזכר, כשאנחנו בכנס הראשון של בני נוח בירושלים, כ"ז במר חשוון, כפי שהזכיר הרב אפרים, שמדובר כאן ביום שבו ניתנו שבע מצוות בני נוח לאנושות, אי אפשר שלא להיזכר בהיסטוריה הקדומה של התנועה הזאת. אחד מבני נוח הקדומים ביותר, שאנחנו מכירים אותו בתור גר תושב ממש צדיק ואמיתי, הלא הוא נאמן, שר צבא ארם, שמובא עליו בספר מלכים, הסיפור המפורסם כיצד הוא הצטרף בעצם אל אלישע הנביא, בעוד שהוא לא הכיר את אלוהי ישראל מקודם. והמפגש שלו עם אלוהי ישראל והרפואה המיוחדת שזכה לה מכוח הנס שעשה הנביא, הביאה אותו, זה מה שהביא אותו בסופו של דבר, לקבל את אלוהי ישראל, ואפילו ממנו למדנו בתלמוד מספר הלכות הנוגעות לבני נוח. והייתי רוצה אולי לציין דבר מעניין לגבי נאמן, שהנביא אומר לו, לטבול בירדן וטהרת. וטהרת זה לא רק וטהרת מן הצרת, אלא וטהרת ממש. הרי ישנה שאלה, הרי טומאה וטהרה, זה לא שייך באומות העולם. ניתן לומר, לא שייך לאומות העולם כלפינו.
אין לישראל טומאה מאומות העולם, או טהרה מאומות העולם, אבל אצל אומות העולם עצמם, הם יכולים לנהוג כמנהגי הטהרה של ישראל, ויש רבים רבים שעושים כן. אי אפשר שלא להיזכר בניסיונות שנעשו יותר קרוב אלינו. למשל, אי אפשר שלא להיזכר במפעלו האדיר של הרב אליהו בן המוזג מליבורנו, שרצה לחדש כבר במאה ה-19 את תורת בני נוח, ואפילו פנה אל אחד מבני אומות העולם שייסד, הלא הוא המפלייר. אי אפשר שלא להיזכר באנשים יותר קרובים אלינו, אברהם ליבני, זכרונו לברכה, שקרא להתחדשותה של תורת בני נוח. אי אפשר שלא להיזכר במפעלו האדיר של הרבי מלובביץ', שתלמידיו עד עצם היום הזה מפיצים את תורת בני נוח אצל אומות העולם, כולל בשכם ובחברון. תמונות גדולות של הרבי מלובביץ' מתנוססות ברחבי הכיכרות של הערים המלאות בערבים, הקורות בשפה הערבית לקיים את שבע המצוות שניצבו בהם בני נוח. אי אפשר שלא להיזכר גם במורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו, שחיזק את ידיו של הרב מנחם בורשטיין, כפי ששמעתם, וגם של הרב יואל שוורץ, שליטה בעיסוק של בני נוח, ובמפעלם המבורך של קבלה בפני בית דין של אנשים המעוניינים להיות בני נוח. בקיצור, אי אפשר שלא להיזכר בכל מי שפעל ופועל עד עצם היום הזה בדבר הזה. הגיע הזמן שההתעוררויות האלה תתאגדנה, שכל הכוחות הפועלים בעולם למען הדבר הזה יתאגדו, יתאחדו, יפעלו בידיים שלובות. במיוחד שאנחנו היום נתונים במצב מאוד מיוחד. אנחנו רואים מול עינינו התעוררויות ספונטניות בכל מלוא העולם של אנשים שאף אחד לא פנה עליהם. שום רב לא הגיע אליהם ומבקשים להיות בני נוח. והמהר"ל מפראג לימדנו שדברים גדולים אינם במקרה קרה. וכיוון שהתופעה היא תופעה אוניברסלית, הנמצאת בכל המרחבים התרבותיים, אנחנו מבינים שכאן יד ההשגחה מתערבת ודורשת מאיתנו לקיים את מה שנאמר לנו על ידי הנביאים. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא והיו לי לעם. ושכנתי בתוכך, והלכו גויים רבים, ואמרו, לכו, ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. מי אומר את המילים האלה? כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. אנחנו רגילים לשמוע את זה בפתיחת ההיכל, מתרגשים מאוד, כי מציון תצא תורה, רק לא שמים לב שזה בעצם דיבורם של בני אומות העולם, שאומרים כי מציון תצא תורה, שהיא תצא אל אומות העולם, ללמד אותם את הדבקות בשם, לחדש את אותו מפעל של אברהם אבינו, שהתחיל עם הנפש אשר עשו בחרן. ואנחנו רואים כן שהתופעה הזאת היא תופעה שקיימת. כבר הסביר לנו רבנו הרב קוק, באיגרת תף עין א', שבמהלך השיבה לציון, תנועה כזאת חייבת לקום, וכאן אני אקרא בקצרה, 2-3 שורות מאגרות ראייה. אומר הרב, הלא ובמשך איזו תקופה, הלא מוכרחת תהיה תנועה דתית, מהפכנית, לצאת מכוחם של ישראל, לטהר ולצרף את כל סיגי האליליות והחומרנות הגסה, המסובכים ברוחות העמים והדתות השונות, למען צרף את כל מערכי רוח האדם, באופן שיוכשר להתעלות למידת השלום והחופש המוחלט. ועתידים תיאטראות וקרקסאות שבחוץ על הארץ, שילמדו שרי תורה בהם תורה ברבים. בין תורה פוליטית, מבשרת שלום וחירות, כדעת התוספות, שהם בתי החול של חברת העם, ובין תורה דתית מוזהרת מזוהר האור של דעת אמת האלוהית ואהבת דרכי השם בחיי היחיד והחברה כדעת רשי במגילה שם. כלומר, חלק מהתוכנית של שיבת ציון, של גאולת ישראל, כולל את תפיסת המקום האמיתי של עם ישראל באנושות. הרי דבר תמוע הוא מאוד.
שכשהקדוש ברוך הוא הטיל על אברהם אבינו להקים את האומה הישראלית ועשך לגוי גדול, הייעוד נכתב כבר מההתחלה, ונברחו בך כל משפחות האדמה. ומה קרה במשך אלפי שנים? עסקנו בזה בעל כורחנו, קמו מתוכנו דתות שהשפיעו על האנושות, אבל הדתות האלה גם בגדו בנו, בגדו גם בתהרה של דבר השם. אז מדוע אנחנו לא עסקנו בזה? פשוט מאוד, היינו נתונים למלחמת הישרדות, היינו עסוקים בקיום מול הרדיפות של אומות העולם. וכאשר אנחנו התרגלנו שכל יום ויום אנחנו צריכים להגן על עצמנו, אז שכחנו את הייעוד המקורי שלנו. ואז נוצר מצב תמוע מאוד, שבעיני סתם יהודי ירא שמיים, הגויים לא קיימים. הוא לא יודע שזה קיים, מקסימום כאיום מבחוץ. ועכשיו הגיע הזמן לדעת, הגויים קיימים ועם ישראל קיים כלב באיברים, באיברים של האומות, כמוח בתוך הגוף הכלל אנושי. ומי שאיננו רוצה למלא אחרי הייעוד שלו, הרי הוא בוגד בשליחות שהקדוש ברוך הוא הטיל על האומה הישראלית. ברוך השם, הכנס הזה עניינו לחזק את התודעה הציבורית, התודעה היהודית והתודעה של אומות העולם, לקיומו של דבר השם בפי עם ישראל עבור האנושות כולה. אני רוצה כאן גם בזאת להזכיר שברוך השם קיבלנו ברכות מאנשים חשובים שלא כולם נמצאים כאן ולא כולם יכולו להגיע לכאן. אני רוצה להזכיר את הרב חיים דרוקמן שמאוד רצה להגיע ואפילו היה מתוכנן, אבל בסוף נזכר שזה גם החתונה של הנכד שלו הערב, ולכן אנחנו מאחלים לו מזל טוב ולו ולזוג החדש, ולא יכול להגיע אבל מאוד רצה להגיע. קיבלנו את ברכתו של הרב דין שטיינזלץ, של הרב צביטאו, והעולה על כולנה הרב הראשי לישראל הרב יונה מצגר, מעודד אותנו, בירך אותנו על כל מפעלנו, ורציתי גם את זאת להזכיר. ובעזרת השם, עוד במהלך הערב, אני הוזמן על ידי הרב אפי שיבקש ממני להשלים את הדברים אם יהיה צורך. תודה רבה.